היי, שלום, שלום. אני שמחה ומתרגשת להיות פה בשרשרת של סרנדיפיטי, סיפור 555. אז שלום אסנת, שלום גם לך. ומה שלומך? טוב, נושמים קצת אוויר. שמעים, כן, יש לנו קצת הקלה בימים נכון. האלה. אז אני ככה אציג את עצמי בקצרה, ואחר כך נשים ככה את המטרה של המפגש שלנו, ואת תציגי כמובן את עצמך ותספרי לנו סיפור מרתק על סרנדיפיטי, איך הוא נולד ומה באת לעשות איתו בעולם, ועוד הרבה מאוד שאלות מעניינות ומאתגרות. אז שמי נאוה עזריה, אני יועצת ארגוני הרבה מאוד שנים. ב18 שנה האחרונות אני מאמנת בשיטת סאטיה של נטלי בן דוד. אני מאמנת, יש לי קליניקה הרבה מאוד שנים, אה, מאוד אוהבת את העשייה שלי, אני גם מנחה בארגונים את שיטת ההתפתחות הזאת, נושא של מערכות יחסים מיטיבות וסופרוויזרית. והפוקוס שלי שהוא מאוד חשוב ככה, אני מאוד רוצה ככה להדגיש אותו, שלמה מערכות יחסים? כי מערכות יחסים כשהן טובות ומטופלות, ואנחנו בתוך מערכות יחסים אנחנו חווים את מי שאנחנו רוצים להיות בתוך מערכות יחסים ולא מצמצמים את עצמנו או מרצים או מיואשים, אנחנו יכולים לחוות את החיים. יכולים להרגיש את החיים ולחוות אותם בהגשמה ובמשמעות. אז זה האנשים שככה נמצאים במקום הזה ורוצים לבדוק את עצמם. נכון. ובואי ככה תכירי אותך, אסנת. אז קודם כל אני שמחה שיש לי מערכת יחסים איתך, ואנחנו לומדות להכיר לאורך השנים, ואולי גם אני אגיד משהו על עצמי, אבל גם על איך הכרנו, שזה הכי סיפור של סרנדיפיטי, אם זו באמת הכותרת של כל מה שאנחנו עושות כאן. אז שמי אסנת מירון, אני גרה ברמת השרון, אני עבדתי הרבה שנים גם בעולם התקשורת, וב-13 שנים האחרונות עבדתי בארגון מעוז, שזה ארגון שעוסק במנהיגות, ועסקתי הרבה בעולם של רשתות, רשתות של מנהיגים, לא רשתות חברתיות. ומתוך העולם הזה של הרשתות נולד רעיון הסרנדיפיטי, שגיליתי אותו די במקרה, שמדבר על באמת על כל הנושא של הקראיות הטובה בחיים שלנו, הדברים הטובים שקורים לנו במקרה, בלי שתכננו. כשמסתכלים לאחור אז רואים שרוב החוויות הטובות בחיים לא היו בתכנון, הם קרו איכשהו בדרך, היינו באיזשהו כיוון והתגלגלנו לכיוון אחר. ואני את הרעיון הזה אימצתי ככה בהתחלה לתוך סדנאות נטוורקינג, אבל בסופו של דבר הוא תפס לכשעצמו. אני חוקרת את רעיון הסרנדיפיטי, אני כותבת עליו, אני מרצה עליו, מעבירה סדנאות, כותבת ספר עכשיו, אז אני בכלל ככה עמוק עמוק בתוך הדבר הזה. יש על זה המון המון מחקרים וספרים ובכל מיני דיסציפלינות, אז עולם ומלואו. ואפילו המפגש פה שנולד בסוג של סרנדיפיטי, גם עם מי שהזמינו אותי ואותך, וגם ביני לבינך נאווה, כי בעצם נאווה ואני הכרנו לגמרי במקרה. נרשמנו שתינו לאיזה ריטריט או מין סדנת יוגה דו-יומית, במושב ניר צבי, אם אני לא טועה, באיזה חווה מוזרה. זה היה משהו מאוד מאוד הזוי, מאוד לא מותאם, היינו די בהלם. אבל מתוך ההלם הזה נולדה חברות של שתינו, פלוס נוגה שלא פה בשידור, אבל היא השלישית שלנו. ובעצם אנחנו עד היום מודות על הריטריט הנורא הזה, שהביא לחוויה הטובה הזו של חברות של שלושתנו. אז בעצם גם הרבה חברות טובות בחיים נולדו ממקום שלא תכננו, לא באנו למפגש חברתי, באנו ליוגה ויצאנו חברות. אז זה לגמרי דוגמה לסרנדיפיטי, כי מאז ועד היום נאווה ואני חווינו הרבה חוויות חיים משותפות, גם פסטיבלים, גם נסיעות, התחלנו כבר גם לחתן ילדים ולהיפגש בחתונות, ויחד עם הצלע השלישית נוגה יש לנו באמת יחסים מאוד מערכת יחסים מאוד מיוחדת. זהו, אז זה באמת הדרך שבה הכרנו, ואני חושבת שזה מביא אותנו גם לעומק הרעיון של הסרנדיפיטי, שהנה איזה דברים טובים קורים לנו ללא תכנון. נכון. עוד מילה ככה אחת לגבי ההקשר הזה של סרנדיפיטי, שאני חושבת שאנחנו ממגנטים בתוך החיים שלנו אנשים שהם, יש לנו איתם כבר מכנה משותף, גם אם הוא לא מודע, גם אנחנו לא יודעים. אני חושבת שאחד הדברים שכולנו ככה, את הבאת את הרעיון כבר מגובש ומנוסח, ואת חיה אותו, ואני החוויה שלי זה שאנחנו התקרבנו בגלל שלכולנו יש את הרצון הזה להכיר
ולהכיר ולתת ככה לאקראיות הזאת ולמזל להביא לנו את האנשים הנכונים, שרק אנחנו נפרה והם יפרו אותנו בדברים טובים בתוך החיים, נכון. בהתפתחות שלנו, כי זו בעצם המטרה של מערכות יחסים, להתפתח ביחד. אז אני אוסיף לזה את אלמנט הסקרנות, כי אני חושבת שלולא אותה סקרנות, שאפילו גילינו אותה כבר באותו ריטריט שבו נפגשנו, לא בטוחה לאן היינו מתגלגלות. הסקרנות זה יכול להיות בשאלות מאוד ראשוניות כאלה של מאיפה את, ומה את עושה כאן, ועם מי הגעת, או איך שמעת על הסדנה, או שאלות מאוד כאלה היכרותיות ראשונות, אבל אחר כך יש משהו בלבנות את מערכת היחסים. זאת אומרת, בעצם אנחנו הבנו שיש פה מולנו אישה מעניינת, והתחלנו לשאול קצת יותר לעומק, והסקרנות הזו הובילה את שתינו בעצם להבין גם את החיבור, שהוא כנראה ששתינו יודעות לברך על דברים טובים שקורים במקרה, שזה באמת כל רעיון הסרנדיפיות.